אז עכשיו, אחרי שהבנו מה זה בורסה, הבנו מה זה ניו יורק סטוק Exchange, הבנו מה זה הנאסדק, הגיע החלק הכי כיפי, להסתכל לשמות של החברות בעיניים. מי זה? מי נסחר באותם בורסות, באותה כותרת שנקראת וול סטריט? מה זה S&P 500? מה זה נאסדק? מה זה דאו ג'ונס? מוכנים לוידאו צבעוני על מלא לוגויים וריבועים ומפות חום? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, בהדרכה הזאת, הוא דעתי בלבד, אינו ייעוץ פיננסי, אלא רק דעה של דמות ביוטיוב, כן כן, יוטיוב, יוטיוב, שיש לנו בו ערוץ שגדל, וכל הזמן מתפתח ואתם מוזמנים כמובן לצפות. במעל 500 וידאוים שונים שיש לנו פה, בנושאים שונים. הנושאים האלה מחולקים תחת הכותרת פלייליסטים, כדי שתוכלו להסתכל רק על הדברים שמעניינים אתכם, וכמובן, אם אתם את הכל רוצים לקחת לצעד הבא, אתם מוזמנים אלינו לדיסקורד, איפה שיש לנו שיחות על החדשות, שיחות ושאלות, רעיונות, התייעצויות, מה שלא תרצו, ואפילו מזכירים לי נשכחות מוידאוים ישנים. רישום לדיסקורד מתבצע דרך לינק בתיאור, דרך אתר הפטריון אתם בוכנים את הפסול שמתאים לכם, ומש השמיים עם הגבול. אמרתי, כיף! קדימה, צוללים פנימה. אז עוד שנייה לפני שצוללים, אתם רואים את הדבר המסובך הזה על המסך? בואו רגע אני אסביר לכם מה אנחנו רואים פה. הבורסות, וול סטריט ונסדק, וול סטריט בעצם, הניו יורק סטוק אקסצ'יינג ונסדק, מכילות קצת מעל 8,000 חברות, יותר נכון, קצת מתחת 9,000. 8,909 נמצאות ממש ממש פה, בריבועים הקטנים. גודל הריבוע נקבע לפי גודל שווי השוק של החברה. החברה הגדולה ביותר בבורסה שנסחרת כיום היא לא אחרת מאשר חברת אפל שעומדת להגיע לשווי, בזמן שאני מקליט, יכול להיות שכבר כשאתם רואים את הוידאו הזה יהיה הרבה יותר, שלושה טריליון דולר. תזכרו, יש מיליון, יש מיליארד, ואחרי זה יש טריליון. זה הגודל של החברה הגדולה ביותר, עוד מעט נדבר איך זה מתחלק, איך מודדים, איך בודקים וכולי. אז זה בכלל כל החברות שנסחרות בבורסה. אבל הגעתם לפה כי שמעתם, אולי מחברים, אולי ממני, כל מיני מושגים. בואו נתחיל עם המושג הבסיסי. המושג הבסיסי הוא בעצם 500 החברות הגדולות ביותר בעולם במדד שנקרא S&P 500. מה זה אומר מדד? לקחו את 500 החברות הגדולות ביותר בעולם לפי שווי שוק, חברות שכדי להיכנס... למדד המרתק הזה חייבות במשך חמישה רבעונים להציג רווחיות, זאת אומרת שאלה חברות שלפחות כשהן נכנסו למדד הרוויחו כסף, והגודל של הריבוע שלהם מסמל את ההשפעה שלהם על המדד. מי משפיע הכי חזק? אתם רואים לפי הריבוע, אפל. הצבעים, דרך אגב, משתנים בהתאם לרזולוציה. אם אני אעשה בשנה האחרונה, פתאום כל הצבעים נצבעים ירוק, אם אני עושה מתחילת השנה זה משתנה, הצבעים פה משתנים בהתאם. אז החברה הגדולה ביותר בשוק היא לא אחרת מאשר אפל, אחריה יש לנו את מייקרוסופט, את גוגל, את אמזון, וזה אולי אחד הדברים הכי מדהימים ומרתקים שיש לנו בשוק ההון. אנחנו בעצם יכולים להיות הבעלים, אמנם חלק מאוד קטן בפיצה, אבל הבעלים, של חברות מהגדולות ביותר בעולם. כמובן, מי לא רצה להיות בעלים של אפל? או של טסלה? או של גוגל? או של ברק שיראטווי? או של בנק אוף אמריקה? או של ג'ונסון אנד ג'ונסון? אולי אפילו של מודרנה? אולי אתם יותר בכיוון של חברות תעופה, ואתם רוצים להיות הבעלים של יונייטד איירליינס, או דלתא איירליינס, או אולי אתם בקטע של הנעלה בכלל, ונייקי מושכת אתכם. כל המותגים האלה נמצאים פה, הנה נייקי, הנה טסלה, אמזון, אנווידיה. יש פה במדד הזה את 500 החברות הגדולות ביותר והוא נקרא S&P 500. בסרטונים הבאים נראה בעצם למה זה מעניין אותנו, למה כדאי, אבל קודם בואו נכיר את המושג בכלל שנקרא S&P 500, אז S&P 500, שוב סטנדרט אנד פורטס, גוף דירוג, לקח את 500 החברות הגדולות ביותר בעולם והכניס אותם למדד אחד. אנחנו כמובן יכולים לקנות את המדד הזה ולהצמיד הרבה מאוד תוכניות שלנו למדד הזה, נדבר על זה בסרטונים הבאים. אז זה המדד הראשון, הוא מדד שנותן לכולנו אינדיקציה. לאן השוק הולך, אם אני עכשיו אשנה בזמן שאני מקליט את הוידאו הזה לרזולוציה היומית, אפשר לראות שהמדד היום אדום קצת. מצד שני, אם אני מסתכל בשבוע האחרון, אפשר לראות שהוא היה ירוק, אז כל כמה ימים המצב משתנה בהתאם למניות אם הן עולות או יורדות. אז זה מדד אחד, מדד ה-SNP 500. המדד השני הוא מדד הטכנולוגיה, אתם זוכרים את הנסדק? לנאסדק יש מדד משל עצמו, יש בו 100 חברות הטכנולוגיה המובילות בעולם, כמובן אפל, מייקרוסופט, גוגל, אמזון, טזלה, אינבידיה וכולי. אתם יכולים גם כאן לראות גודל הריבוע, הוא אחוז ההשפעה על המדד. נאסדק 100 מושפע בעיקר מחברות שיש להן עוד מושג שנלמד פה שנקרא פאנג. מושג פאנג הוא עירוב של אותיות הראשוניות של חברות הבאות, פייסבוק, אפל. אמזון, נטפליקס, גוגל. תקופה אחרונה גם מרחיבים את זה קצת יותר ל-AMD, NVIDIA וטזלה וכולי. אלה החברות הגדולות ביותר שמניעות את המדדים. אתם ממש יכולים לראות איך הן ממלאות כמעט חצי מהמדד, וזה מדד שנקרא נסדאק 100, או נסדאק. זה, יש לו גם אותיות שאנחנו משתמשים בהן הרבה פעמים בצורה נפוצה, הן נקראות QQQ. למה? כי זה התעודה שאנחנו יכולים לקנות ולמכור, אם אנחנו רואים את המדד הזה עולה. או יורד. גם המדד הזה יודע לשנות את צבעו. מה שאנחנו רואים כרגע זה איזה תשואה, איזה עלייה על הכסף למי שקנה לפני שבוע את מניית אפל, או מייקרוסופט, או גוגל, או אינווידיה, או טזלה. אבל אם נשנה למישהו שהיום קם בבוקר וקנה, כנראה המצב קצת אחר. הכסף קצת ירד, כי כרגע נאסדק, לפחות ביום שאני מקליט את זה, נחלש. אז זה המדד השני שהוא המדד המרכזי, שני המדדים המרכזיים שמובילים S&P 500, נאסדק. המדד השלישי מדד יותר תעשייתי כך הוא מוגדר, והוא נקרא מדדה דאו ג'ונס, הוא מכיל חברות נקרא להן פחות טכנולוגיות, למרות שיש פה גם חברות טכנולוגיה, אבל בעיקר... יותר נקרא להם אה, סולידיות ואיתנות, וכמובן תוך כדי שאני אומר את זה, יש פה את אפל ומייקרוסופט, תסתכלו עליי ותגידו, מה, אתה השתגעת, איזה סולידי זה אפל ומייקרוסופט? כן, תתפלאו, בעולם המסחר אפל ומייקרוסופט נחשב, נחשבות סולידיות, ושימו לב, יש לנו פה כבר חברות שונות כמו קוקה קולה, כמו דיסני, כמו יונייטד הלף, כמו מר, כמו הום דיפו, וולמארט, שברון, המותגים הכי גדולים בעולם, ואנחנו בעצם, דרך הבורסה יכולים להיות הבעלים שלהם. אז כן, האחוז החזקה שלנו קטן, אז מה? אחת לרבעון, הם עולים מולנו לשיחה ומספרים לנו איך היה הרבעון והאם שווה לנו להמשיך להשקיע בחברה הזאת או שבכלל להגיד להם עזבו, אני עובר לחברה אחרת. זה אחת החוזקות שיש לנו בהשקעה בוול סטריט או השקעה בבורסה או השקעה דרך תעודות הסל. אז אם אנחנו מסכמים בעצם, יש לנו שלושה מדדים מרכזיים שאנחנו מסתכלים עליהם כשאנחנו בוחנים את השוק. יש לנו את ה-SNP 500, מכיל את 500 החברות הגדולות ביותר בעולם. כל מי שמפחד מבורסה ומפחד להשקיע ב-500 החברות הגדולות ביותר בעולם, בעצם חושש שמא כל העולם העסקי ילך וירד לטמיון, כי 500 החברות הגדולות בעולם, אם הם כולם ירדו לטמיון, אוי ואבוי. אז זה, ה-SNP 500. המדד הבא הוא מדד הטכנולוגיה, מדד הנאסדאק, והמדד השלישי הוא מדד הדאו ג'ונס, היותר תעשייתי. בפרקים הבאים נדבר על איך אפשר לקנות את המדדים האלה, איך אפשר להשקיע בהם, בכלל כדאי או לא כדאי. איזה תשואה הם בכלל עשו על פני השנה האחרונה, חמש שנים האחרונות, אולי אפילו יותר זמן. אז תודה, וניפגש בווידאו הבא. יאללה ביי.